אני גלידה אנקרליבך, קוראת, כותבת, מגיל צעיר מאוד, אפילו בתקופה שזה לא כל כך היה אופנתי, בשנות ה-80, שדאגו לצרכים של הילד, דאגתי לקרוא את כל מה שזז, כולל מה שנרשם על הקטשופ. אז רגע מצחיק מאוד, זה באשדוד, עברנו, אני לידת סדרות, ואחרי שעברנו מסדרות לאשדוד, אז יתרה מזלם של הוריי לבחור בדירה שהיא במקום ראשון, בקומה ראשונה, וכל ערב היו, בקומה שנייה הייתה איזו משפחה שהייתה מזיזת הפסנתר מצד לצד, לא ברור למה, אבל זה היה, זה היה התחביב שלהם, להזיז את הפסנתר מצד לצד, ואבא שלי יום אחד ממש חטף קריזה, והוא אמר, נתן לכולנו מטטים בידיים, ואמר, עכשיו אנחנו מתחילים להראות להם, פשוט היינו עומדים ב... בית בקומה הראשונה, ונוקשים עם המטטים לשכנה מלמעלה. דרך אגב, זה לא עזר עד שעזבנו לירושלים, אבל כן. אז לא חסרים כאלו רגעים. האמת היא שהרגע מאוד מכונן זה רגע שבו גיליתי את המילה הכתובה. ויש איזה סוג של קלישאה של בילדותי תמיד כתבתי, כן? עכשיו תוסיף את הבילדותי תמיד כתבתי, תצמיד את זה ל... הסיפור מבוסס על מעשה שהיה, שזה ארבע מילים שאני שונאת, ותקבל את הקלישה הכי גדולה. אבל באמת המפגש שלי עם המילה הכתובה היא קודם כל הגיעה עם המילה הקריאה. ובאמת הרגע הזה היה דווקא בגן. כשגיליתי שלאימתה של הגננת, שאני שונאת פלסטלינה, לא מסתדרת עם ארמונות בחול, לא עושה שום דבר, שום שלב שהיה בחיי לא נמשך כמו שצריך, לא זחלתי כמו שצריך, לא בכיתי כמו שצריך, וכשבכיתי אז בכיתי בלי להפסיק. כשהגעתי לגן ילדים לא הסכמתי לעשות את זה, ואני זוכרת את הרגע הזה שבו היה את המדף של הספרים, שפשוט הצלחתי להושיט יד קטנה לשם ולמשוך ספר, אני לא זוכרת איזה ספר זה היה, אבל לימדתי את עצמי לקרוא בגיל 5.5. ההורים שלי ראו את זה בצורה ממש, לא לקחו את זה טוב בכלל, כי הם אמרו, מה, שנות ה-80, זה היה, כל ילד היה צריך ללמוד רק בכיתה א', רצוי ב'. זה הרגע שבאמת המפגש הזה עם המילה הכתובה חונן את כל היחסים שלי עם זה. אז קודם כל זה הקריאה. ואחר כך זה כל מה שיצא מזה, זה הרומן ביקורים שיצא, זה שני הספרים שעתידים לצאת, זה הכתיבה העיתונאית, כל זה, זה בא לאחר מכן, אבל קודם כל המפגש הזה. הרגע הכי משמעותי בתהליך היצירה זה בעצם, זה הרי תהליך מסתורי מאוד, כי לא, לא כדי להיות מאוד, אני יודעת מה, נפוח. זה באמת, יש בזה איזה מסתורין שאתה לא יכול להניח את האצבע של מה שגורם לך לחבר. אבל הרגע הזה שבו אתה מבין שיש דמות מסוימת, יש לי כל הזמן דמויות בראש שמאיימות עליי, תכתבי אותי, תכתבי אותי, תכתבי אותי. אבל יש רגע אחד שאחת מהדמויות האלו פשוט מזדקקת, מזדקקת, ויוצאת מהמוח, ואני מבינה שיש כאן סיפור. וברגע שאני מתחילה את המשפט הראשון, ברור לי שזה לא המשפט שיהיה דווקא בתחילת הספר, אבל הרגע הזה שבו העלילה נלכדת, זה רגע נפלא. אחר כך אני אבכה כל יום, ואני אתלונן, ואני אתרגז, ואני גם חסרת סבלנות, ויקח לי 3 שנים, ואני, ופה לשם, אבל זה הרגע הזה שאתה מבין שיש עלילה. וברומן הראשון, באחותי קלה והגן נעול, שזה סיפור שמתרחש בירושלים, אז אני נורא רציתי לכתוב על סדרות. אבל רציתי לכתוב על 4 נשים שגרות במבצר, ואין שום מבצר בסדרות. בסדרות יש לך המקום הכי מבצרי שיש, זה בית ספר הרועה, שיש שם איזה כיפה מעל, כיפה, כמו כיפת ברזל כזאת. והייתי חייבת לקחת את הדמויות האלו שמסתובבות בסדרות, כי סדרות זה סוג של שיגעון, מקונדו כזה, כל מיני אנשים משוגעים מסתובבים ברחוב באופן חופשי. ולקחתי את זה ויצרתי את זה בתוך ירושלים, שזאת העיר השנייה שבה אני פועלת. ופשוט לקחתי את הדמויות ושיחקתי איתן, וכל כך נהניתי עם כל הסיפור של ההומור, ולספר את העלילות שלהם. אז היו המון רגעים משמעותיים בכתיבה. דווקא הרגע שהספר יצא לאור, באותו רגע שהוא היה בחנות, פחות היה, התרגשתי כמו בשורה הראשונה, פחות נגע. אחר כך כן, אבל באותו רגע שהעלילה מתחילה זה הרגע המשמעותי. לא יודעת אם רגע פוגע, אבל רגע קשה זה הרגע שבו הייתי צריכה בעצם כילדה בת 10 לעבור מסדרות, שהיא מין מדינת חמולה כזאת קטנה, לירושלים, למקום דתי מאוד, לשכונת קריית משה, שזה בשבילי ממש רגע קשה, כי זה גם היה ממש ניגודים גם של עונות ושל חורף וקיץ, ובסדרות יכולת ללכת יחף, ופה היית צריך ל... זה היה הרגע, המעבר הזה בין סדרות ירושלים, זה מעבר שהסכנתי לו רק בשנים האחרונות, זה דבר... כן.
האמת היא שחוויתי, אני לא אוהבת את השימוש הרב בעניין של גזענות, כן? כי זה קשה לי עם זה. כי אני באמת מאמינה שבסופו של דבר, אדם משתמש במה שיש לו ולומד להניע את עצמו קדימה. אבל אני חושבת שהיה איזה עניין של, כשעברתי לשכונה החדשה, אז הייתה גזענות, אני זוכרת את זה. זה היה רגע קשה כזה שאני זוכרת שישבתי עם חברה ו... כולם בכיתה היו בנות ממוצא אחד, ואני ממוצא אחר, וכשהגעתי לחברה בפעם הראשונה, אז אמא שלה אמרה לי, את יודעת, רוב מי שיושב בבית כלא הוא מרוקאי. ואני זוכרת את זה. וזה היה מאוד טעון המשפט הזה, וזה הפריע לי, כי זה המשיך, זה התמשך או, את נורא מפתיעה אותנו, את מסדרות, כל מיני קטעים כאלו, שנפרטו לפרוטות, דווקא במקומות האלו שמדברים מאוד על, על אהבה, על אהבת הבריאות, על אהבת השם, על כל ה... כל המשמש הקיץ' הזה, אז כן. זה הרגע שאפשר לפרוץ אותו לפרוטות. יש הרבה כאלו, אבל אני באמת לא מסתכלת על זה, כי אני דווקא חושבת ששנאה זה מנוע נפלא. אני באמת חושבת ששנאה זה אחד המנועים הכי נפלאים שיש לנו. כמו שפחד, יש כאלו שפחד משתק אותם, ויש כאלו שפחד אנחנו רוצים ליצור בתוך הפחד. ואותו דבר עם עניין העלילה, אני באמת חושבת שאצלי לפחות, אני זוכרת שקראתי משהו נפלא, שאלו את אומברטו אקו, איך כתבת כזאת יצירה נפלאה, את שם עברת, ואז הוא אמר, כן, אני שונא נזירים, אני שונא כמרים, כן? אז יש בזה מנוע טוב, אני לא חושבת, אני לא רוצה שכל העולם יהיה אור ואהבה. ככה זה. זה מה שבונה אותנו. גם השנאה הזאת בונה אותנו. משהו עליי שאף אחד לא יודע. האמת היא שאני נהייתי אסרסיבית רק בגיל 22-23. עד גיל 23 כל אדם שהיה, יש לי יכולת הזדהות נורא גדולה וזה לרעה. אז פשוט אין לי יכולת סינון, אני נחשבת לאישה מאוד אסרטיבית, אבל קשה לי מאוד להגיד לא. ועד גיל 22 היית יכול לראות את כל הקבצנים של ירושלים ואת כל האנשים תמיד הולכים אחריי והבית פתוח בשבילם. ופשוט באיזשהו שלב למדתי קצת להגיד לא, כי זה נכנס לגבולות, להציב את הגבולות. אבל זה היה, זה אחד הדברים שלא יודעים עליי, שאני קשה לי להגיד לא.